זהו שיר לכבוד רפולה, כי היום הוא בן 70. אז אספנו את עצמנו להריף שבחים, לספר עליו רצינו להלל ולהודות. אז נתחיל עם הילדות, הנה כמה עובדות. בקפש נולד נערים ולמרים לצעירים, אך מיד עברו ליוקנעם, חלפו שנים, חלפו שנים. הילדים משתמש מאוד במשכות פרות, פרות במשק, ואחר כך התחילות הסרנג'יטי, ואלו נעליים אדומות. לבואם בירושלים לא צפה את המאות, אחרי שנה לחיים בחופה ירדו דמעות. את הבית הם הקימו, זה ברור ביוקנעם, וביחד עם עמליה הדימו את כולם. שלוש שנים בערך כבר שלושה ילדים, רק לרבי לקח לבוא ארבע שנים. הכוסים פה ומשוק התייצונית, פרזמים אחת בנחל בסוף החליט. מה הוא החליט? שחקלאות היא די בסדר בשביל מישהו אחר, הוא חרץ את המגפיים והלך להיות שוטר. אבל בחיפה, בנצרת, בית שאן, שפר אקריות, עם עמליה הוא ינריח יצאו עולם לראות. אחרי קורס מורה דרך הוא יצא לגמלאות. הוא גם אבא וגם אמא וגם סבא לתשעה. בקיצור יש משפחה במשרד לאה. יש אחת ביוקנעם, אצל שולה חומוס פול, כל חיי בסבא בקירה פול איסקול. פול איסקול היא אמיתי, הוא עושה לי ואוהב לי לראות. הוא דומה והוא מופת, יודע את החיים לראות. Yeah.